pilulose qui s'élève à Dauphin. מה? זה. את עצמך? יש ידיעה עצמית. את העולם. זאת אומרת, לא יודעים אם זה העולם או לא העולם. הדבר היחידי זה הממשות. כל עוד... ומה הכוונה בממשות? זה מנוגד למחשבה. ממשות זה מנוגד למחשבה. מחשבה, נכון? כי מחשבה היא דמיונית, אז היא לא ממשית. זה תהליך של negation. זה התהליך הכי בטוח. negate, ביטול, שלילה. דרך מה זה לא? כן. זאת הדרך הכי בטוחה. תתמקדו על המחשבות? על המחשב. ועל עצמך. ועל המחשב. אבל זה יכול לתת איזה אינדיקציה. לא, זה יכול לבלבל, כי זה כיסוי חמישי, האובייקטים. ואז אני חושב שהאובייקטים הם אמיתיים ומתקיימים בפני עצמם. רוב האנשים מאמינים, אנחנו יושבים פה, זה כמו להגיד, אני יכול לחשוב שאתם מתקיימים בזכות עצמכם. אבל זה לא, זה רחוק מהאמת. אתם מתקיימים רק במחשבה אצלי. כשאין לי מחשבה, אף אחד מכם לא קיים. כן? ואם מישהו לא בעיר, לא, אם הוא היה מתעלף או נרדם, זו הייתה החוויה שלו. ושל כל אחד. זה אומר, אני, המחשבה, כן? היא הראשונה, ואתם, זה סיבה ותוצאה. בלי הסיבה אין תוצאה. בלי אני אין אחר. כל עוד יש אחר, יש אני. רק זה נראה שזה יתהפך, זה נראה שאתם קיימים בפני עצמכם. וגם אם אני לא פה, אתם ממשיכים להתקיים. וזה לא, זה לא החוויה, רק לא מסתכלים עליה. לא בוחנים אותה. ואז שלושת המצבים של ערות, חלום ושינה עמוקה מאוד, הוא מאוד חשוב. הוא עושה סדר בהבדלה. כי מה אנשים אומרים? רגע, אני הלכתי לישון ואני מתעורר באותו בית. אז הבית היה גם כשישנתי, לא? תבחנו את זה. אני אומר שלא. אתם אומרים, הלכתי לישון, אותו גוף, אני מתעורר, אותו גוף, אני אומר שלא. אני יכול, אני לא אסביר. כי אני מעוניין שתסתכלו, תחקרו את זה. איך זה יכול להיות? יש להתעסק עם זה, רבותיי. מי, אם לא אתם תתעסקו עם זה? להעמיק לתוך עצמכם זה הכי מעניין. אין דבר יותר מעניין מ-self-realization. נכון, רק עצמך זוהר בתוך המחשבה, אז המחשבה יכולה לדבר על העצמי כשזה זוהר, בלי להפריע לזוהר. ואז המחשבה בהירה, היא שקופה ויש לה הבנה לגבי העצמי, למרות שאין לה את החוויה של עצמי. החוויה היא רק של עצמך.
מכירה את החוויה הזאת? כי זה, יש לה מחשבה את היכולת הזאת. היא יכולה לדבר בשם הגשם. היא אומרת, יורד גשם, הגשם לא אומר את זה. אחרי זה היא מדברת בשם הגוף. הגוף גם לא מדבר, אז היא מדברת בשמו. והיא יכולה לדבר בשם המחשבות. אני זאת שחושב, אני נזכרתי. היא מדברת בשם המחשבה שהופיעה כזיכרון. והיא מדברת גם בשם העצמי. למרות שהיא לא, אז היא... היא לא, אז היא... יש לה את היכולת הזאת, כי היא תעתוע. מה הבעיה בשבילה?